מה נשמע שם על ההר? כך לא רע, רק רינה קצת עוד מבולבלת. כל היום היא מדברת על מסע אל המדבר. המדבר נגמר מזמן. מילא, מילא. מה נשמע, ספרי לרינה? אחזית עוד בקיצור. אז כמה שזה זכור לי? את סוג א' בדיבור? מה חשוב? מה את ברגל? מה זה מה שמוריד כחר? מי יעזבו את יוס כאבן? הייתה קבוצה של חבר'ה שגרו לה פלמח בתקופת אותם הג'ובים. היה שמח. כן, היו זמנים אי פעם. תענוג להיזכר. אוי, נזכרתי. מה, עקיבא, בחייך, היזהר. נו, מה יש? אין, רק רציתי לספר סיפור קטן. אך מדוע זה בינתיים לי תדרוך על הזקן? אך תיצא, תיצא את הכתוב. תנצח את המצרי. שתמחום, ריבה, חל נשחת נעליים. זהו זה, ואיך נלחם. כן, באמת בחור בריא. מת. מתי? אחרי ההימירה מתיים. אך, הייתה סופה של חבר. אי, חבל שזה נשמע. והיום בעיר הנגב רחובות יש וכיכר. או כבר, איתי. ממהר נח. ונספיק לסוג עם אור. מה תרוצו? נו צריך את הפספוס ללעוד לבחור. הכיתה, הכיתה שכזו, שרפה המבניים טוב, מה נשמע, איך עולה ההלן? ואת זה לא ראינו בזמן, כי תמיד שפלם ונבדק עם חבר יחדת. עולה מה שהוא מתעורר, מה שהוא מתעורר ואומר לי פתקים, וסליחה מתחילה.